אני טובה תמנה, ומתמודדת עם סכיזופרניה. אני עומרי מרידור, מתמודדת עם מניה דיפרסיה. אני עינב דבורה, מתמודדת עם מניה דיפרסיה. זה משהו פנימי ורגשי. אין לי הרבה אנשים שיודעים שאני מתמודדת עם סכיזופרניה. אני חושבת שהרבה אנשים יראו את זה עכשיו ויופתעו. מרגע שקיבלתי את התווית הזאת של מתמודדת נפש, הצטרפה מחלת הבושה, וההתמודדות הזאת של הבושה היא וואחד התמודדות. בשבילי לצאת מהבית זה לא משהו שהוא מובן מאליו. לכל דבר צריך להתכוונן מראש, שעה עד שאני יוצא, שעה וחצי עד שאני מסוגל לצאת מהבית. אני מאמינה שעל כל קושי צריך להסתכל כאתגר, והאתגר שלי בחיים האלה זה הסכיזופרניה. אבל זה לא מה שיעצור אותי להשיג את המטרות שלי בחיים, ממש לא. אני עומרי מרידור, מתמודד נפש. אני טובה תמנה, מתמודדת נפש. אין לי מה להסתיר. ואין לי מה להתבייש. אל תתביישו בשבילי. יממפסינקה תגעיות שיעות אין תנשכבד דבעלו נתנו ימי הסתנה גדוץ. איניה ימי נרדת שקונגן, כלל דבעלו נתאי כוואקו מותן.